לפני כמה שנים הייתי בצרפת, אמרתי להם, זה היה פרשת לך לך. אמרתי להם, כתוב ברש"י, בתחילת פרשת לך לך, שכשאברהם מגיע לארץ, השם מברך אותו, ואברכך, ואגדל שמך, ויהיה ברכה. אתה אומר, רגע, שפע גדול. אבל הוא אומר לו, דע לך, כשאתה מגיע לארץ, אז העלייה הזאת ממעטת את הממון, ממעטת את השם, ממעטת את הילדים. כשאתה תעלה לארץ ישראל, אתה תראה ירידה. אבל אני אומר לך, ואברכך, ואגדל שמך, ויהיה ברכה. וגם היום זה ככה. אדם עולה לארץ ישראל, הדבר החוש מעידו, כמו אצל אברהם, יש איזו ירידה. ברוחניות, בגשמיות, במעמד, בשם. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, מהמקום הזה תבוא צמיחה אדירה. וזה מה שאנחנו רואים היום. לא יודע, רוב האנשים לא יודעים, אבל בשנה האחרונה, ישראל צמחה כלכלית בדבר פלא. מה שלא קרה כמעט בשום מקום אחר בעולם. כל העולם כולו או שוקע, או מדשדש, ישראל יש צמיחה. מכמה וכמה סיבות, וזה מה שהקדוש ברוך הוא הבטיח. תבוא לארץ, בהתחלה יהיה קשה, ארץ יקט בייסורים, אבל אחר כך אין שפע לצמיחה ולגודל ולברכה שתבוא עלינו ועל כל ישראל, אמן.